נציף דלת על רפיון הרצון. בעצם הרעיון שכתוב כאן בסיף דלת מבואר בצורה יותר מפורשת בסיף זין. אז בואו נראה, נדלג לסיף זין ואחר כך נחזור ומתנו לנו. נחמדים פה, יתנו לנו. יש חיסרון בתכונתה של התשובה הנמוכה, שהיא מחלשת את רצונו של האדם ופוגמת בזה את אישיותו. וחיסרון זה מתמלא הוא, כאשר בא מחשבת התשובה לגמר בישולה, שמתאחדת אז עם התשובה העליונה, שכל עיקר כוונתה לא בהחלשת הרצון ובשבירת האופי האישי של האדם, כי אם דווקא באימוץ רצונו, הגברת הערך של אישיותו, ומתוך כך הזדונות נהפכות לזכויות, ובשוב רשע מרשעתו ועשה משפט צדקה, עליהם הוא יחיה. יש המשך כאן של הטיפול בנושא של הרצון, ובואו נראה קודם כל את הסעיף הזה, ואחר כך נראה איך נמשיך הלאה. כבר הסתכלתי את זה אז, לפני שבועיים, שאדם רוצה לעבור עבירה. כלומר, אדם שעובר עבירה זה בגלל שהוא רוצה לעבור עבירה. חצי אונס. ולפעמים האדם חוטא כל כך הרבה פעמים, שזה נעשה לו כהתר, דהיינו שהוא לא יכול לתאר לעצמו שהוא חי בלי זה. וזה מה שאבונו אומר, נעשה לו כהתר. שעבר אדם עבירה בשנה, הותרה לו, נעשה לו כהתר. ואני למדתי בישיבת הדורו, אצל הרב רפאל צבי למלצר, בנו של מסי זלמן, הוא היה מוסנק, איש נוודוק, ואני זוכר שהוא היה אומר ככה. הוא היה אומר ככה, שאדם עבר עבירה בשנה הותרה, ואם הוא עובר פעם שלישית, אז זה נפך להיות מצווה. ואם הוא עובר פעם רביעית, אז הוא כבר מוכן למסור את נפשו על קידוש השם כדי לעבור את העבירה. כלומר שהבעיה היא, שהאווירה נהפכת להיות חלק מעניינו של האדם, וזה מה שקרה בחטא האדם הראשון, משם זה התחיל. בחטא האדם הראשון, שהאדם הראשון חטא, זה לא רק שהוא חטא, אלא ידי החטא שלו הוריד את כל העולמות. הוריד את הכל לרמה יותר נמוכה, הכל היה יותר נמוך, יותר שפל. ולכן התיקון צריך להיות, כמו שכותב הרמח"ל בדרך השם, התיקון צריך להיות קודם כל להחזיר את המצב שהיה לפני החטא של האדם הראשון, ואחרי זה להביא את אותה השלמה שהאדם הראשון לא הביא לעולם את אותה השלמה. זהו, שני דברים פשוטים וזה הכל. מאוד מוגדר ומוסבר מאוד פשוט. להביא את העולם למצב שהיה לפני החטא של האדם הראשון. כי אחרי החטא של האדם הראשון זה לא שאדם חטא, העולם כולו נהפך להיות עולם אחר. העולם הגשמי, החומרי, נהיה גס יותר. זה המילים של הרמח"ל. וממילא זה קורה אצל כל אדם ואדם כך, שאדם עובר עבירה, אז קשה לו כבר להיות בלי העבירה הזאת. הוא עובר פעם אחת, אבל זה לא. כשאדם עובר כמה וכמה פעמים, אז המציאות שלו משתנה. ולכן רבנו יונה אומר בסדרי התשובה, כשאדם עבר פעם אחת עבירה, אז קודם כל שיתחרט. אחר כך נדבר על שאר חלקי התשובה. אבל אם אדם עבר עבירה כמה וכמה פעמים, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות זה להתנתק מן החטא, עזיבת החטא. אחרי שהוא עזב את החטא, אז הוא כבר יכול לדבר על הנושא של חרטה. אבל כל זמן שהוא לא עוזב את החטא, הוא לא יכול להתחרט עליו, כי זה נהפך להיות חלק ממנו.
אז לכן הדבר שאדם צריך לעשות שהוא עובר, חוזר בתשובה, בתחילת צעדי התשובה, ולזה הרב, בתחילת צעדי התשובה הרב זצ"ל קורא לזה כאן, שתשובה נמוכה, תשובה שמטפלת במציאות הזאת של העבירה, מוציאה את האדם מן המציאות של העבירה, אז היא צריכה מחלשת את רצונו של האדם ופוגמת את אישיותו. היא עוזבת, היא מחלשת את רצונו של האדם בגלל שכוח הרצון, הרצון של אדם לחתור, הביא אותו לידי כך, לידי דברים ציורים מאוד קשים. בוא נעבור רגע לסעיף ח', קשה כאן לחלק בין הסעיפים. בוא נעבור לסעיף ח'. התשובה נוטלת את הרצון שכבר נתגשם במעשה, דיינו כשאדם היה לו רצון והוא הגשים אותה, זה החטא, אנחנו מדברים על החטא, על הרצון של החטא, וקנה לו כוח הוויה של גבורה, עד ששבר בעוזו גם את העוז של המוסר ואמונה. כלומר, כשאדם חוטא, הוא חוטא ברצון, כמו שאני אומר, שאף פעם אדם לא יגיד, לא עשיתי, לא התכוונתי. היום יש ביטוי שכולם אומרים אותו, וזה נורא חבל לי, לא משנה מה שעושים לשני, לא התכוונתי. לא מדויק, כן התכוונת. הלכתית ודאי זה לא נקרא דבר שאני מתכוון. לא רצית שמישהו יחס עליך, אולי, אבל לא שלא התכוונת. התכוונת. בכלל, אם רוצים לדבר על, על, על תשובה, או רוצים לדבר על תיקון, או אפילו בדברים שבין אדם לחברו, אדם צריך לקבל עצמו אחריות על מה שהוא אומר ועושה. הוא צריך להיות כן ואמיתי. הוא לא יכול שלא. אז אם אדם רק אומר כל הזמן, עושה לעצמו תירוצים, לא התכוונתי, לא חשבתי, לא זה, לא זה, זה תירוצים. הוא לא מקבל אחריות על מה שהוא עשה. הוא לא יכול לחזור בתשובה. כלומר, אפילו אם אדם יודע שהוא עשה משהו לא כהוגן, אבל אם הוא לא מקבל לעצמו את האחריות, עשיתי משהו שלא כהוגן. אלו מתרץ, הקבלה היא ביחד עם מין תירוץ עצמי שאדם מנסה לתרץ את עצמו. אז הוא לא יוכל לחזור בתשובה, אין כאן חזרה בתשובה. ולצערי הרב, זה היום הנוסח שמדברים, אני לא התכוונתי לפגוע במישהו. בטח שהתכוונת, מה אתה חושב? עשית, ידעת שלא התכוונת. זה בן אדם לחברו. לא התכוונת שיהיה תגובות אולי, אפילו שלא התכוונת לעשות. ולכן, את המליצת יושר תעשו אחר כך, אבל קודם כל תגידו את האמת. אז כשאדם חוטא, אז הוא לוקח כוס ששובר בעוזו את העוז של המוסר ואמונה. זה מה שקורה, כלומר, כוח, יש כוח רצון מאוד מאוד אמיץ, מאוד מאוד חזק, שאדם שעובר על חטא, כשהוא יודע שלא צריך לעשות את זה, הוא לא צריך לעשות את זה בגלל זה נגד רצון השם, הוא לא צריך לעשות את זה בגלל שהוא יודע שזה לא מוסרי. אלף סיבות שהוא יודע לא לעשות, וכל המחסומים ההגיוניים שיש לאדם לא לחתור, הרצון לחטא שובר אותם. זה נורא בעיון. אבל מצד שני, זה רצון שיש בו עוצמה. אז כשאתה חוזר בתשובה, אז אתה תשתמש ברצון הזה כדי להפוך, כדי לתקן. אבל בואו נחזור חזרה לסעיף ז' קודם. אז עוד פעם נראה בסעיף ז' שיש כאן חייב להיות מחלשת רצונו של האדם. בגלל שאדם לא יכול לחזק את הרצון שלו, בגלל שאם הוא מחזק את אותו רצון שיש לו, שהרצון הזה זה הרצון של עבירה, הוא ימשיך לעבור עבירות, הוא צריך להתנתק מן העבירה לגמרי.
ואין לו ברכת אלא לנתק, להחליש את הרצון. הוא פוגמת בזה את אישיותו. ברגע שהאדם מחליש את כוח הרצון שלו, אז הוא פוגם באישיות שלו. כי האישיות של האדם נמדדת על ידי שהוא מוציא לפועל את מה שיש בתוכו. ככה נבנה האישיות של האדם. כמו שאומרים בשם הגר"א, שלא יודע אם הוא אמר את זה, אבל זה רעיון יפה ואין כך. כמו שאומרים בשם הגר"א, שלמדן זה על משקל גזלן. למה? בגלל שגזלן זה לא מי שיודע לגזול. זה מי שגוזל. אותו דבר, למדן זה לא מי שיודע ללמוד. זה מי שלומד למעשה. אז לכן, אם אדם איננו מוציא החוצה את כוחות האישיות שלו, הוא לא משתמש בכוח הרצון, הוא מחליש את הרצונות שלו. ממילא הוא לא יוכל להוציא החוצה את הכוחות אפילו החיוביים שבו. אז הוא פוגם בזה את עצם אישיותו. אז היא מחלשת, אותה תשובה בתחילת דרכה, שהיא מחלשת רצונו של האדם, פוגמת בזה של אישיותו, את אישיותו. כלומר, יש כאן דבר של, של, של סתירה מיני הווה. מצד אחד אני רוצה לתקן את האדם, אבל כמו שהרמב״ם כותב, שבשמונה פרקים, שדרך של תיקון המידות, אדם צריך לדעת שכדי להגיע לתיקון המידות, אדם צריך לקחת תרופות מרות. צריך תרופה, והתרופה היא לא טעימה, היא מרה. ורק באופן זה האדם מסוגל לתקן את המידות שלו. אותו דבר בתהליך התשובה. בתחילת התהליך, אנחנו מדברים על תחילת התהליך, אז יש כאן דברים שאנחנו לא עושים אותם, אנחנו לא מרוצים מהם. מחלישים את כוח הרצון, מחלישים את האיש, פוגמים באישיות, האדם לא מוציא החוצה את הכוחות שלו בצורה נכונה, אז הוא לא מוציא בכלל, הוא מפחד לפעול. וזה חלק מהתהליך של התשובה, אבל החלק הזה של התהליך של התשובה, זה לא בגלל שהתשובה רוצה את זה, אלא בגלל שהאדם הגיע למצב שזוהי הדרך שאפשר לתקן אותו. אבל זה לא המטרה. חיסרון זה מתמלא כאשר בא מחשבת התשובה לגמר בישולה. כלומר, מחשבת התשובה זה לא המחשבה הארטילאית, המופשטת, שיש מושג של תשובה. אלא זו מחשבה מאוד מאוד מעשית. איך אדם שם בתשובה, מהם הפעולות, מהם התהפוכות נפש שהוא צריך לעבור כדי לשוב בתשובה. זוהי המחשבת התשובה. ויש איזה זמנים, גם מחשבת התשובה לא נגמרת בבת אחת. זה לא עובר בתהליכים. אז כשאדם, כשבא מחשבת התשובה לגמר בישולו, בישולה, אז היא מתאחדת עם התשובה העליונה. כלומר, האדם שהוא חוטא, אז הוא צריך לעבור דרך התשובה הנמוכה ביותר, לא העליונה, שמשתמשת בכוחות של רפואה. ובדרכי רפואה, כמו שאנחנו עושים בדבר גשמי, כמו שהרמב"ם כותב על תיקון המידות. אבל זה חלק מהתהליך, כי הרי התשובה היא מאוד גבוהה ונשגבה. התשובה מרוממת את האדם לעולמות עליונים, ולכן התשובה הנמוכה הזאת בסופו של דבר מתאחדת עם התשובה העליונה. אותה תשובה שהיא עליונה, שהיא המטרה, שעל זה אנחנו אומרים בעלי תשובה,
שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. כשאדם מחליש את הכוחות שלו, מחליש את האישיות, פוגם באישיות שלו, מחליש את הכוחות שלו, אז אנחנו לא אומרים שמקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. זה נכון, הצדיקים לא רוצים גם לעמוד שם, הם לא מקנים בהם בכלל. זה לא מתאים להם, הצדיקים לא רוצים את זה. הצדיקים רוצים עד הרב את הכוחות, את העוצמה. אז אומר הרב, כשאדם נמצא בתחילת תהליך התשובה, אז זה לא תשובה שלמה. אבל הוא חייב להמשיך את התהליך. תבינו, בדיוק כמו שאנחנו אומרים, היו הרבה ניסים ונפלות בעם ישראל. למה פורים תפס מקום? היו ניסים יותר גדולים מהניסים של פורים. למה פורים תפס מקום כל כך חשוב? נכון, בגלל שזה כיף. בסדר, נו, הבנתי, טוב. עושים כל מיני דברים ולא עושים כל מיני דברים. בסדר, הבנתי. זה החלק הראשון. אבל בעומק יותר, החשיבות של הישועה היא שעל ידי זה האדם נהפך להיות אדם אחר. לא מחזירים אותו למצב שהוא היה לפני כן. כשעם ישראל סיים את האירוע הזה, כמו שהיום קוראים לזה, אירוע, נכון? את התהליך הזה שהיה פורים, שהמן הוציא עליהם שם, וחתם עם המלך, והיה עבר גדול ליהודים, וצום מובחי ומספד, נורא והיום, כל העולם היהודי היה בעבר נוראי. זה צורה, זה מחשבה נוראית מה שהיה. זה היה כמה פעמים בהיסטוריה של עם ישראל בגלות, לא היה, אפילו בגלות לא היה את זה הרבה פעמים. זה היה בשואה, זה היה בתקופה המוקדמת יותר, בימי הביניים למניינם, שהקתולים רצו להשמיד את כל היהודים ונעצרו משום מה, באיזה משהו, איזה טיפשות כזאת של איזה כומר, אתם יודעים, ביד השם הכל, שאיזה כומר הפסיק את השמנה, כל יהדות אירופה הייתה נשמדת, הוא הפסיק אותה, למה? יותר טוב שיהודים יחיו ויראו את ההשפלה שלהם, וככה עם ישראל צריך להתקיים עד היום. הקומר הזה מזמן כבר לא, אבל עם ישראל ממשיך לחיות וקיים. בגלל הרעיון העקום שלו. אבל בשבילנו זו הייתה הצלה. זה כמה פעמים, רק כמה פעמים בהיסטוריה האנושית, שעם ישראל עמד לפני השמדה המונית. זה היה בפורים, פעם ראשונה, ואחר כך בגלות, עוד פעמיים, בגלות אדום, זה היה עוד פעמיים שלוש. המיוחד בפורים, שנכון, הקטיה עבדי אחשוורוש ענן. אבל לא חזרנו למה שהיה בדיוק לפני זה. לא חזרנו להיות מה שהיה לפני המן. הגענו להרבה יותר מזה. וזה מה שכתוב בפסוק, לעדים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. כלומר, זה מה שקרה. זה לא הציפור ש... נכון, אסתר קיבלה מקום יותר גדול, מרדכי נהיה מלך. הגוי סגליק, שמחה גדולה, הוא ירד בסנהדרין, אבל שמחה גדולה, היה לו בגדים יפים וזהו, נהיה מלך. אבל רצוי לרוב אחיו. ואגב, רוב אחיו, הפירוש הוא לא לרוב ולא למיעוט, אלא לריבוי אחיו. רוב אחיו זה הכוונה לריבוי. אותו דבר יש בנשמת. המולד ברוב התשפחות, זה לא שיש רוב ומיעוט. אלא הכוונה ריפוי התשפחות, לא תבינו את זה, לא נכון. אז הכל בנים, מה היה המיוחד שבזה? שעם ישראל פתאום התחיל לחיות את חייו אחרת. עם ישראל הבין שהקדוש ברוך הוא משגיח עליהם בגלות. עם ישראל חזרו בתשובה. עם ישראל חיו במציאות שעל היהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקור, וזה תפילין וזה, כל המצוות שמוזכרות שם. וזה הישוע, זה המיוחד בישוע. לא שחזרו להיות מה שהיה לפני כן. הגיעו למדרגה יותר גדולה. היסוד של הכל, השורש של הכל, זה יציאת מצרים. שהבעלי המחשבה שאלו את זה, יציאת מצרים.
הקדוש ברוך הוא הוביל אותנו למצרים, הכניס אותנו לעבדות ואז הוציא אותנו. למה צריך להודות לו? שלא יכניס אותנו ולא יעלה אותנו. אלא לא. הייתה צריכה להיות יצירה של אומה חדשה. והדרך היחידה ליצור את האומה החדשה זה הייתה לרדת למצרים. ואז היציאה ממצרים הייתה לא לחזור למה שהיו לפני השיעבוד, אלא להגיע למשהו חדש, למציאות של עם השם, שמכאן יעמדו את האלוקים על ההר הזה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו בסנה. אותו דבר זה עניין של פורים. זה לא שחזרנו להיות מה שהיה לפני כן. זה היה תפיסה חדשה של עם ישראל. הוא תפס פתאום את החיים שלו בצורה אחרת. אותו דבר זה אצל בעל תשובה. בעל תשובה לא חוזר למצב שהיה לפני החטא. בעל תשובה מגיע למדרגה הרבה יותר גדולה ממה שהוא היה לפני החטא. זה הסוד של בעלי תשובה. ועל זה נאמר, במקום שבעלי תשובה עמדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. פירושו של דבר, במקום שאדם שחזר בתשובה, דהיינו נפל, ירד והתעלה, הוא יהיה חייב להתעלות למשהו הרבה יותר גדול ממה שהוא היה בהתחלה. אז לא כדאי לחטוא בגלל זה. כמו שאף אחד לא יחשוב שזה הטו לחטוא כדי שיוכל לחזור בתשובה, אז הוא יהיה חוטא לשם שמיים. יש לשם שמיים, זה הצעת יצרה, זה טיפשות. זה היצרה הוא גם למדן. אז הוא גם כן אומר דברים של למדנות, אז אל תתלהבו ממנו. אומרים שם לוייצר ברדיצ'ב, החותן שלו היה מתנגד. ולוי יצחק, היה חתן שלו, היה ידוע כגאון אדיר, לא יודעים את זה, הוא היה חתן של הפרימה גודים, ככה מכתוב. הוא היה ראש ישיבה גדול לוי יצחק, הוא היה פויסק גדול, ראש ישיבה גדול. אבל כל פנים שהוא עד אברך צעיר, אז החותן שלו קנה בשבילו עטה הרייטה בליל שמחת תורה. זה כיבוד מאוד חשוב שיגש לעמוד ויגיד את כל פסוקי עטה הרייטה לדעת. אז הוא ניגש לעמוד, התעטף בתלית, הוריד את התלית, התעטף בתלית, הוריד את התלית, ואז הלך. השפר שלו התפייש, מה זה, מה הוא עושה לי? אז שאלו אותו, מה זה? הוא אומר, ניגשתי לעמוד, ראיתי שיהיה צרה שלי, ניגש איתי ביחד. אמרתי לו, מה אתה עושה כאן? הוא אומר, מה אתה עושה כאן? הוא אומר, לויצחק, אמרתי, אני באתי להגיד, אתה הורית לדעת. אז גם אני באתי להגיד, אתה ראית לדעת איתך ביחד. אמר, אבל לוי יצחק, מה פתאום אתה תגיד? אמר, מה למדת? אמר, פירוש, אני למדתי, אני למדתי במקום אלו ואלו ואלו. אמר לו, יצרה, אני הייתי איתך שם ביחד. אתה חושב שהיית שם לבד? גם אני הייתי שם. אבל אני למדתי חסידות אצל המגיד ממזרד, שזה. אמר, גם שם הייתי איתך ביחד. אז אמר לוי יצחק, ככה אמרתי, לא ככה הוא סיפר, אמרתי לה, יצחק שלי, תראה, אתה כזה למדם, אתה כזה חוסן, תגיד אתה, קח את התלית ותגיד אתה, והוא הלך חזר למקום. מי שלא מבין את הסיפור הזה, אין לו נפש חסידית, אין מה לעשות, זהו, גמר, עכשיו יש לכם בחינה, מי שיש לו, אז הוא, מי שלא, אז אין מה לעשות, זהו, זה עבוד. אל תנסו אפילו. אז על כל פנים, המציאות הזאת של האדם שיגיד טוב, אז לא נורא אם אני אחטא, כי אחר כך אני אשוב בתשובה, זה ממש אחטא ואשוב. ולא מספיקים בידו לעשות תשובה. וזה אחד התשובות על התירוצים על הדבר. איך יכול להיות, הרי כתוב שרבי סובר, שיום הכיפורים מחפר בלא תשובה. אז איך היה חורבן בית המקדש? הראשונים שואלים את השאלה הזאת. הרי כל שנה ביום כיפור, אז כיפרו להם על הכל. אז איך היה חורבן בית המקדש? אז ראיתי ספר אחד שהוא כותב,
שזאת בדיוק הייתה הבעיה. הם ידעו שיום הכיפורים מחפר בלי תשובה. אז הסתמכו על זה. שהם יחטו, יום כיפורים יחפר להם, וימשיכו לחטוא. ואז יש דין של הכתב השוב, או הכתב יום הכיפורים מחפר. ואומר יכתב יום הכיפורים מחפר, אין יום הכיפורים מחפר. לכן אל תנו, אל תנו ליצרה להיות למדן. אל תתנו לו לשגע אתכם בזה. אל תנסו להגיד שזה בסדר לעבור עבירות, זה לא בסדר. וחוץ מזה, משתום כולם כאן יצאו ידי חובה באיזה אווירה קטנה כזאת, משהו. יצאתם ידי חובה. יצאתם, לא צריכים יותר. מה שעשיתם כבר מספיק, יצאתם. אז אפשר עכשיו לחזור בתשובה ולהגיע לי יותר. על כל פנים, זוהי המטרה של התשובה. לרום את האדם להגיע למדרגה יותר עליונה. זאת היא התשובה העליונה. התשובה הנמוכה מצילה את האדם מן החטא. זו התשובה הנמוכה. אבל התשובה העליונה מרוממת את האדם למקומות שהוא לא היה שם עוד. אז כאשר באה מחשבת התשובה לגמר בישולה, והיא מתאחדת עם התשובה העליונה שכל עיקר כוונתה לא בהחלשת הרצון ובשבירת האופי האישי של אדם, אלא דווקא באימוץ רצונו והגברת הערך של אישיותו. וזהו הדבר הגדול שהרב מדבר עליו, שאנחנו הרבה אומרים את זה, אבל לא יודעים אם הם מבינים את המשמעות העמוקה של דברי הרב. הרבה אומרים את הביטוי הזה, שחזרה בתשובה זה שהאדם חוזר לאישיותו, אל עצמותו. אבל לא יודע אם כולם מבינים את העומק שהרב מדבר עליו. זה הכוונה כאן, מה שהרב כותב כאן. כלומר, הוא יש לו, הוא לקח לעצמו איזה לבוש, איזשהו רצונות, שנהפכו להיות חלק ממנו וקשה לו להתנתק. הוא צריך לעשות עזיבת החטא ולהתאמץ בזה מאוד, ולהחליש את הכוחות שלו. ומשם, ורק דרך זו, אין קיצורי דרך רבותיי, ומשם הוא יכול לבוא ולבנות את האישיות שלו מחדש, ואז להגיע לאותה אישיות פנימית שקיימת. אותו דבר שהרב זצ"ל אמר כבר למעלה, שהרצון שבא מכוחה של תשובה הוא רצון העמוק של עומק החיים, בסיף א', לא הרצון השטחי שתופס רק את הצדדים הרפים והחיצוניים, הרצון שהוא הגרעין היותר פנימי ליסוד החיים, היא העצמיות הגמורה של הנשמה. שם, רבותיי, האישיות שלך, מאיפה היא נובעת? על מה היא מתבססת? מאיפה היא באה? מעצמיותה של הנשמה, כי היא זו שמחיה אותה. והידי החזרה בתשובה העליונה, אז הוא חוזר להיות הוא עצמו. אבל קודם צריך להפשיט מעצמו, לנתק את עצמו מכל אותה מציאות שהוא חשב שזהו. היה דמות מאוד מפורסמת בישראל שאמרו שהבן פוליטית, שאמרו שהבן שלו חזר בתשובה, שאלו אותו מה הוא אומר על זה. אז הוא אמר, אתה יודע מה, אם הייתי 30-40 שנה יותר צעיר, אולי הייתי עושה את זה, אבל זה כבר לא בשבילי. כלומר, הוא אמר, איפה שאני היום, זה מה שאני. נורא מסכן, שהוא חושב שזה משהו. וזה מונע ממנו לנסות לתקן ולבוא למשהו באמת. מה הטעות שלו? בדיוק מה שכתוב בסעיף הזה. כי הוא חושב שמשהו הוא בתור חוטא, זה באמת הוא. וזה לא נכון. וזה מה שאנחנו אומרים בראש השנה, ועשיתם עולה. תעשו עצמכם לפניי. מה פוש לעשות? תעשו את עצמכם מחדש. תגיעו לעומק האישיות האמיתית שלכם. אומר הרב, ומתוך כך,
הסדנות נהפכות להיות לזכויות. נכון, בתשובה נמוכה, בתשובה התחלתית, שהאדם הוא איננו שלם, אז אל תצפה שהעבירות יהפכו להיות זכויות. אבל כשהוא יעבור את כל התהליך, ודווקא על ידי זה הוא יגיע לאותה מציאות, אותו עומק, אותה אישיות גדולה ודגולה שקיימת בו, שטבועה בו, אז, בנקודה הזאת, העבירות נהפכות להיות זכויות. ועל זה נאמר, ובשוב הרשע מרשעתו, ועשה משפט וצדקה. כלומר, לא רק שהוא שב מרשעתו, אלא עכשיו הוא יכול לעשות משפט וצדקה. יושר וחסד, עליהם הוא יחיה. זה יפך להיות, הרשע יפך להיות מקור החיים שלו. ידוע שהגרא אומר, שלא הגרא, סליחה, אריזל, ידוע בשם אריזל, אבל פי שקשה להבין מה זה, אבל ידוע בשם אריזל, שאומר, עובר על פשע, לוקח את הפשע והופך אותו להיות שפע. את אותו פשע, הוא נהפך להיות שפע. עכשיו, יש איזה רעיונות מאוד מאוד עמוקים. יש כאן תפיסת עולם מאוד עמוקה שטבועה בתוך המשפט הזה. ואנחנו לא מגיעים לשם בינתיים. אבל מה שאנחנו כן יכולים לומר ולהבין, זה מה שאנחנו לומדים כאן, שמהפשע עצמו, כשאדם חוזר בתשובה, הוא מגיע לאותה תשובה גדולה ועליונה, אז יתברר שהפשע עצמו, העבירה עצמו, הרשעה עצמה, היה דרך בשביל האדם להגיע לחלקי אישיות הפנימיים ביותר שלו, שהוא לא היה מגיע אחרת. אז עליהם החיו יחיה, אז זה נפך להיות שפע. בסעיף הבא, התחלנו את סעיף ח', אז אנחנו חייבים לסיים אותו. התשובה נוטלת את הרצון שכבר נתגשם במעשה וקנה לו כוח הוויה של גבורה, עד ששבר בעוזו גם את העוז של המוסר והאמונה. וכיוון שהאור האלוקי מתעורר יפה, על ידי התשובה כן. מה ההבדל בין המוסר לאמונה פה? בין? המוסר לאמונה. אתה מספיק לגדות מוסר? זה לא אותו דבר. אמונה זה שאני מאמין על מציאות מסוימת. אני מאמין. האמונה זה לא פחות, אני... אמונה זה לא פחות מידיעה. היא הרבה יותר גדולה מאמונה ומידיעה, ואני יכול להגיד שהיא יותר משמעותית בחיי האדם יותר מידיעתו. אם אנחנו נחיה רק על פי הידיעות שלנו ותולו, החיים שלנו יהיו די יבשים ומשמעים. אנחנו חיים כשאנחנו חיים, וזה מה שמלא את החיים שלנו מניין ותוכן ואושר, אושר א', זה שהאדם לא חי רק על פי הידיעה שלו, אלא על פי אותה אמונה של עכשיו לא אכפת לי איך היא נקנית לו. ואיך היא קיימת את אצלו. אבל האמונה הזאת היא בזה שפועלת על חיי אדם. המוסר זה הצדק, היושר. זה נושא בפני עצמו. אם אדם עושה דבר לא מוסרי, לא ישר, לא מוסרי, דבר אחר, זה נוגע לנקודה אחרת בחיי האדם. נוכל לומר שהאמונה היא לא תהיה דווקא בידיעה, אלא זה האני מאמין שלי, שהוא בסיס החיים שלי. ובבום היה אומר תמיד, רב לוי יצחק ברדיצ'ב, לא יודע אם אנחנו מסכים היום את רב לוי יצחק כל כך,
אבל בלב יצר הוא תמיד, זה טוב תמיד, אבל למי שחסיד זה טוב. אבל בלב יצר מברדיצ'ב היה אומר כל יום אחרי התפילה, אני מאמין. אז הוא היה אומר, אני מאמין באמונה שלמה, ואז הוא היה מתחיל לצעוק על עצמו ביידיש. לב יצחק, כי זה אתה ליגנר, אתה שקרן. זה נקרא להאמין באמונה שלמה? נוחבות, תגיד עוד פעם. עוד פעם, אני מאמין באמונה שלמה. אתה עדיין משקר. עד שהוא הגיע, תבינו, כל 13 אני מאמין הוא עשה את זה, כן? ולקחת את זה, אין לנו זמן פשוט על זה שלא נגמר. עוד הוא עשה את זה 3 פעמים, 13 פעמים. אמונה זה, על זה אדם מבסס את חייו. כשאדם שובר את האמונה שלו, הוא פוגם ביסוד החשוב ביותר של החיים. מה אני מאמין? מה הבסיס של החיים שלי? המוסר זה בחינה נוספת. זה בחינה שאדם פועל ועושה דברים שהם נגד היושב והמוסר. זה פגיעה במוסר. בסדר? זה בשני חלקי האדם. האמונה לא קשורה דווקא לידיעה, כמו שאמרתי. מוסר זה כן, אני יודע שזה לא מעשה לא מוסרי. אדם גוזל, אדם עושה כך, אדם... אפילו בחדר אוכל, אדם תופס מנה שמישהו אחר, ולא משאיר אוכל למישהו אחר. פעולה לא מוסרית. איך אפשר? זה לא מוסרי. אז לא נראה לנו גניבה גדולה, מה זה? יהיה עוד מנה, זה במטבח יבשלו עוד, בסדר. אבל יש כאן משהו לא מוסרי. חוסר אמונה זה כשאדם לא נשאר להגיד תהילים. שהוא לא חושב, בסדר, לא אגיד תהילים, לא יקרה כלום, המלחמה תהילים. אז הנה, יש לך דוגמה של חוסר אמונה וחוסר מוסר. שאדם לא נשאר עצוב התפילה, לא נשאר להגיד בצורה, לפעמים קורה, אבל בצורה מסודרת, אדם מחליט לא נשאר עצוב עד התהילים, אז זה חיסרון באמונה. כשאדם בא, יורד, מהר לרדת לך לאוכל ותופס מנה של מישהו אחר, זה חיסרון במוסר. וכל עבירה בן אדם יעבור גם על המוסר וגם על האמונה? יכול להיות. יכול להיות עבירה שרק על המוסר? כן. למשל, הדוגמה הזאת, אדם לוקח, אז נכון, זה לא מוסרי, הוא גורם לחבר שלו לאגמת נפש, זה לא מוסרי, אבל זה לא חיסרון, זה לא שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא. כשהוא לא אומר תהילים, אז אני, בסדר, נו מה, מסתדרו בלעדיי. בסדר? יכול להיות שיש בי אמירת תהילים גם חוסר מוסר, אני לא מתווכח. אבל לעבור כל פנים, בסדר, הבנתם את הרמזים, אני מקווה שכולם יבינו, כן, מה אני רומז, כן. הבעיה היא של הרוב, אתם יודעים, יש לי ניסיון בהמון המון שנים בכיתות, בחינוך. הבעיה שלנו תמיד בחינוך, אשתי אומרת את זה, גם כל הזמן אומרת את זה. הבעיה שלנו בחינוך שאלו שאנחנו אומרים להם את כל ההערות, הם אלו שמגיעים לכיתה. אלה שמגיעים לכיתה, אין להם בעיות, אין בסדר גמור. זה לא עובר הלאה. זה באמת דברים קטנים. דברים קטנים שלא מבינים את המשמעות שלהם. אבל אחרי שנתתי לכם את שתי דוגמאות האלו, אז מי שמתפלל באיחור זמן ולא מתפלל בישיבה, מתפלל באיחור, עכשיו תדונו בזה אם זה נקרא חיסרון באמונה או חיסרון במוסר. בבקשה. יש לכם מה לדון אחר כך. טוב, בואו נמשיך הלאה. התשובה נותנת את הרצון שכבר נתגשם במעשה וקנה לו כוח הוויה של גבורה, עד ששבר בעוזו את העוז של המוסר והאמונה. ומכיוון שאור האלוקים מתעורר יפה על ידי שאדם חזר בתשובה, והרצון לחתור נעקר מעיקרו,
אז כוח הרצון איננו חוזר לתוהו. כי אם פועל הוא בעוזו על יסודו של העולם בהטביע בהוויה כולה רצון כביר לאור וטוב. והזכויות נעשות וההזדונות נעשות כזכויות ממש. כלומר, אני כל הזמן מסביר ומדבר על שני רצונות. יש רצון של האדם לקיים מצוות, רצון של האדם לעבור עבירות, יש רצון שנובע מתוך יצרה, יש רצון של אדם שבא מתוך הנשמה, יש שני יצרים רעים אפילו אפשר לומר, יש את היצרה שאנחנו אומרים ואל ישלוט בנו יצרה, יש לנו גם את המציאות של וחופת יצרנו להשתעבד לך, שזה פירוט דבר אחר. כלומר הגוף, הצורך החומרי הוא לא רע, רק הוא, אם אדם שוקע בזה אז הוא לא מקיים מצוות, אז הוא שוקע בצדדים החומיים של החיים. אז על זה אנחנו אומרים וחופת יצרנו. זה שני דברים שיש שני יצרים רעים לאדם. היצרה שהוא הרע, ויצרה שהוא חופת יצרנו להשתעבד לך. וזה כל יום אנחנו אומרים את זה בתפילה, שיש לנו המון יצרים רעים. אבל זה מאיפה נובע אותו רצון קלוש. אבל הרצון כרצון, העוצמה והכוח של רצון שהטביע הקדוש ברוך הוא באדם הוא אחד. רק השאלה איזה הכוונה אתה נותן לו, למה אתה נותן שישתמש בו. ואם אתה השתמש בו ברע ואתה עכשיו חוזר בתשובה מתקן, אז פועל ובעוזו על יסודו של עולם להטביע והיה כולה רצון כביר לאור וטוב, וזדונות נעשים כזכויות ממש. אני חושב שזה משפט מאוד יפה לסיים בו את הלימוד בזמן הזה של אורות התשובה.